סטארט, אז יאללה בוא נתחיל, בלי חפירות דג וסם כמו שאתם יודעים, ויאללה ביי. סתם יאללה בוא נתחיל. כמו שאמרתי לכם, קיבלתי את זה, אבל הבטחתי לכם שאנחנו נשחק עוד חלק 2 היום עם ברוק. יאללה, חלק 2 עם ברוק, אז יאללה בוא נתחיל. אבל שנייה, אני בוחר לי פה מאוד. ככה שלל, יאללה, אני לבל 6. אם מישהו רוצה לשים אותי בחברים, שישלח לי את השם בתגובות. כל כך מלמטה ולמשכמו הלאה. האם ניחשתם איזה דמות אני אוהב? אם כן שימו לייק, ואם לא שימו סאב, כבדו, אני אוהב אדם מלוצ'ט. אין לי אינטרנט כמו שאתם רואים עכשיו בתוך הסרטון, אבל אני לא אוותר היום בסרטון רק של לא יודע כמה דקות, אני אבדוק. בוא לפה, היינו בלגון. בוא תהרוג עלי, תהרוג אותו. היידה, עזרתי לך שלא תמות לא יקנקי. היידה, אתה לא תהרוג אותי. בלקוי. היידה, ניצחנו. עוד מתחר יהיה חלק 3, מחר חלק 3 עם ברוק ל-200, לא ל-500, לא יודע כמה נבדוק, אבל זה בגלל שאתם טובים. אז אני כל פעם שאני אקבל את סיריוס, אני אחליט מה לעשות איתו. אני אעשה חלק 1, חלק 2, חלק 3, להגיע לגביעים סיריוס, כוח מלמטה. את מי לבחור מפה? תראו, את מי לקחת מפה? תכתבו לי בתגובות מי לקחת מכל דבר. פה את מי לקחת? יש לי פה. תרשמו את מי לקחת, תעמדו בצ'אט. מפה אני לקחת גרום, לא יודעת מי לקחת קוקה. מפה את קורדליוס, מפה את קיט. הנה. הכל פה אחד לבד. ואיפה קיט, איפה את? אם אתם רוצים גם שעשה סרטון רימקס של רובלוקס, תגידו לי בתגובות. שנייה, מה זה טמטום הזה? בטלפון השני שלי, מה קרה לי פה? what the fuck, מה קרה לי בטלפון? מה? טלפון יקינקי אחד, קוקה. טלפון יקינקי. לא משנה, אבל באחד מהסרטונים אני אעשה סרטון שאני מגיע ליהלום. שנייה, אני חוזר. חזרתי פשוט על ידי משהו. שנייה. שנייה, עשיתי רק את הזריקיות, כמה דקות אני אגמר את הסרטון. זה לא התחיל. להתעלם מהרע שיש פה. להתעלם!
למה לא... שטוק! כן, איזה גול! למה לא שלוקיד? שתקוש. יאללה ממשיכים, אבל אני על השתק לבש לי פורש. זה המשחק האחרון שלנו ואני יוצא, ביי קוקה. המטרה שלנו זה 500 גביעים, ברו. הסרטון נגמר. שנייה. נראה מה קיבלנו. תוספה הבאה. מחר חלק 3 ל-500 גביעים, ברו. יאללה ביי.